כמחצית מהילדים פה מקבלים השכלה של עולם שלישי, והם שייכים לחלקי האוכלוסייה שגדלים כאן הכי מהר. כשהם יגדלו, הם לא יוכלו להחזיק משק של עולם ראשון, הם לא יוכלו להחזיק מערכת בריאות של עולם ראשון, לא מערכת של רווחה של עולם ראשון, אבל גם לא צבא של עולם ראשון. ואז ישראל תהפוך למדינת עולם שלישי? אז ישראל לא תהיה.